מנהלת. יאללה מרומי, אנחנו הולכים להתנהג יפה, בלי חברים, בלי בלגן. יאללה מאמי. אתה סוגר את הבית פעמיים, פעמיים, ואז שום חברים, שום דבר, ואל תנגע לי בשולחן מחשב ולא שום דבר, בסדר? ותשמור על עצמך. ותשמור על הקריסטלים שלי. שאף אחד לא ייגע ולא לשבור ולא לגעת, יאללה. ביי חמוד, נתראה. אצל הדודה והדוד הם נסעו לחופש ביוון. אצל הדודה והדוד השאירו בית מגוון, עם שפות רוחות, עם מקום לרקוד, מקרר מלא בהתאות, עם סלון אדיר, עם זוג אוויר, והכל אצל הדודה והדוד. אצל הדודה והדוד אספנו כמה ידידים, אצל הדודה והדוד ארגנו ערב ריקודים, בחורות אין סוף, עם או בלי מסוף, נהרו לבית לדעות, כל אנשי השיק, כל המיבה נפגשו אצל הדודה והדוד. אצל הדודה והדוד עד לשעות הבוקר נמשכה, תסתוקות רגדו, משקעות רוקנו, אנשים ניתנו על הגירות, תקליטים כיסחו, השכנים צרחו, והכל אצל הדודה אצל הדודה והדוד הם הקדימו בכמה ימים, תוך דקה ושליש לא נותר שם איש, הסתלקו באופן אצילי, ואם אותי תשאל אז זה במזל של לא הדודה והדוד שלי. והדוד שלי